חיות ב-60 שניות, והפעם מדבר. מעל 60% משטחי ישראל הם מדבר. החום והיובש הקיצוניים יוצרים סביבה שמאוד קשה לשרוד בה. ובכל זאת המדבר מלא בבעלי חיים ששמים פס על הגדרות וממש טובים בלשחק הרצפה הילה בה. ציפורים כמו החוגלה, הקורא המדברי והקטה מסוגלות להשיג מים בקלות בזכות יכולת התעופה שלהם. אבל גם אוכלי עשב גדולים כמו צבי הנגב, כן כן אני מדבר עליך, הפרא והראם לומדים את הפינות הסודיות בהם נובעים המים ולוגמים כמויות שיספיקו להם להמשך היום. את שאר הנוזלים הם משיגים מהצמחים שהם אוכלים, בתיאבון. בעונות החמות חיות המדבר קובעות לוז שמתמקד סביב שעות בהן השמש לא מהווה סכנה, כמו הפסמון שיוצא רק בשעות הבוקר הקרירות, כשמתחמם חוזר למחילה. כשהשמש שוקעת, מתעורר המדבר מחדש, והטורפים כמו הזאב הערבי הקרקל והצבוע המפוספס יוצאים לחפש מזון עד שעולה יום חדש. נתראה בפרק הבא. היי, לא לאכול את המצלמה. רקסי, די, שב, די, מספיק.